לפניכם במרתון שלנו להבנת ספר משלי, אנחנו בפרק ו' מפסוק י"ג עד פסוק י"ט. יש פה שישה פסוקים שנושאם הוא אחד, שבו שלמה המלך מזהיר אותנו מאנשים רעים של חורשי רע בכל עץ, מדנים ישלח, שכוונה לאנשים מחפשי מריבה, מחחרי ריב, ולדעת שסופם קשה, על כן פתאום יבוא עדו, רעתו תבוא פתאום, פתע יישבר ואין מרפא. אז אומר לנו כאן, המלך החכם באדם, שיש פה שש תועבות, שש שני השם ושבע תועבות נפשו, יש גם את השביעית, שזה מוסף לדברים. ומה הם שבעת הדברים שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד שונא? אחד, עיניים רמות. דרך שפת הגוף אנחנו רואים שאדם מרים את עיניו ולא יכול להוריד אותם, שאדם הוא גאוותן. שתיים, לשון שקר, שאדם רגיל על לשונו לשקר. שלוש, ידיים שופכות דם נקי, שהכוונה בזה שהוא אדם שגורם רע לשני, או במכות, או יותר גרוע, או גונב את כספיו, שזה גם כן כך. ארבע, לב חורש מחשבות אבן, שהלב שלו כל הזמן חושב בצורה קשה איך לעשות לשני רע ועל חשבון השני, כאשר השור של זה זה אנוכיות, זה הרצון לקבל רק בשביל עצמו. חמש, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, לכל מיני עבירות שלא חסר אותם בדורנו, לפי הרגליים לאן הן הולכות, להצביע ברגליים, עכשיו אנחנו יודעים מה הכיוון האמיתי שלו. ואם אנחנו רוצים באמת להחמיר ולגמור עם השבע, אנחנו שלמה המלך יפיח כזבים עד שקר, מוכן לשקר בעד כל דבר, כל מקרים, כל אינטרס אישי, זה מספר שש. מספר שבע, משלח מדנים בין אחים. מי שמחפש לחרחר ריב בין עם ישראל, בין חבר חבר לחברו, בין איש לאשתו, משלח מדנים בין אחים, זה הדבר השביעי שחותם את הגולל. מכל אלה צריכים אנחנו מאוד מאוד להיזהר. לסיכום, לב חורש מחשבות אבן, עיניים רמות, לשון שקר, ידיים שופכות דם נקי, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, יש פה כמעט את כל האיברים. שש, יפיח כזבים את שקר, ושבע, משלח מדנים בין אחים, כל אלה שנאה השם ותאווה נפשו, וזה עד מאוד מהדברים האלה. כל טוב להשתמש.